שלום עליכם, חברים יקרים ואהובים. אנחנו נמצאים עכשיו בעיצומם של תשעת הימים, ומתחילים גם ספר חדש, ספר דברים. ספר שחז"ל אומרים שעד עכשיו הדברים נאמרו מפי הגבורה ממש, אבל הספר הזה מתחיל בצורה אחרת. אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל בעבר הירדן. חז"ל אומרים שספר דברים משה מפי עצמו אמרן. כל התורה כולה הוא אמר מפי הגבורה. ספר דברים מתחילה העבודה של עם ישראל, שהם עצמם מעבירים את התורה בכלים שלהם, ביכולות שלהם, והתורה הופכת להיות חלק בלתי נפרד מחיי העם. ולכן גם הספר הזה מלא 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 מצוות, מעל 200 מצוות שחורזות את כל הפרשיות, כי זה ספר של התעוררות של עם ישראל לקראת כניסתם לארץ ישראל, לוקחים אחריות ונכנסים לארץ. משה רבינו מוכיח את עם ישראל, מוכיח אותם בצורה טובה, בצורה ככה עם המון המון נעימות ונחת. ואז בפרשת שבוע שלנו מקדימים את המאוחר, עוד מקדימים את חטא העגל, ומשה מוכיח תוכחה נמרצת וקשה מאוד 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 על חטא המרגלים. ותרגלו בעוליכם ותאמרו, בשנאת השם אותנו הוציאנו מארץ מצרים. ממש הוא נכנס בהם בצורה מאוד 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 חריפה על חטא המרגלים, ולא סתם. לא סתם, זה מופיע גם ערב תשעה באב, קבוע, פרשת דברים נקראת בערב תשעה באב, ולא סתם ערב הכניסה לארץ, משה מוכיח על חטא המרגלים, חטא שגרם בכייה לדורות, הלילה הזה ש... עד היום אנחנו בליל תשעה באב בוכים על זה שעם ישראל בכה למשפחותיו ולא רצה להיכנס לארץ, ואנחנו משלמים את המחיר היקר על זה עד היום. עד כמה שייכותנו לארץ היא עמוקה, היא חיה, היא אמיתית. אנחנו לא תולים אותה באם יהיה פה קל או יהיה פה קשה, אם יהיה פה פצמרים או יהיה פה נונטטים, או אם יהיה פה מחבלים, או אם יהיה פה ערבים, או אם יהיה פה ביצות או לא. האם הקשר שלנו לארץ הוא קשר אמיתי, הוא קשר נצחי, הוא קשר ערכי, הוא קשר שלא תלוי בכלום, או שהוא קשר שברגע שרואים ענקים, ברגע שרואים מסיבוך, ברגע שרואים קושי, אנחנו נרתעים ממנו? זה כבר מלווה אותנו למעלה מ-3,000 שנה, השאלה הנוקבת הזאת, עד כמה הקישור לארץ הוא אמיתי וטהור. ועם זה פותחים את ספר דברים, ועם זה נכנסים כל שנה לתשעה באב, עם האמירה, אנחנו קשורים קשר אמיתי לארץ, אנחנו קשורים קשר נצחי, קשר שלא תלוי בכלום. ולכן משה לוקח את הפרשה הזאת, והוא נכנס ומעמיק בה, ולא אביתם לעלות, ותרגנו בעוליכם, אחינו המסו את לבבנו. וכל זה כדי ללמדנו איך נכנסים לארץ, איך אוהבים את הארץ, אהבת אמת שאינה תלויה בשום דבר. וחז"ל אומרים, הלילה הזה היה לילה של בכייה של חינם. הם בכו לחינם. מה זה בכייה לחינם? מה זה שנאת חינם שעלה אחריו הבית? זה אומר שזה לא נכון, זה לא נצרך. אנחנו נמצאים בימים של בחירות, בימים שהרבה שנאת חינם מתעוררת בין מפלגות ובין אחים. וצריך לדעת ששנאה היא דבר חינמי. אנחנו לא שונאים, אנחנו מבררים את הקשר בינינו, מבררים מה הדעה שלנו ומה האמת שלנו, אבל אף יהודי אנחנו לא שונאים. בימים האלה צריך להעמיק בזה לקראת תשעה באב, שחרב הבית השני על שנאת חינם ששקולה כנגד עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. אנחנו לא יכולים ליפול יותר בחטא הנוראי הזה. אנחנו אוהבים גם מי שחושב אחרת מאיתנו, גם מי שחושב הפוך ממנו, וגם מי שדעותיו שונות לחלוטין מאיתנו. אנחנו אוהבים את הטוב שבו, אוהבים את הפנים שבו, אוהבים את היהודי שבו, ויהודים שלפעמים הוא טועה, ולפעמים הוא שוגה, ולפעמים הוא עושה טעויות נוראיות, אבל לא נגיע חלילה בימי בחירות, ולא נגיע בימים אלו לשום שנאת חינם, אלא אם נחרבנו, ונחרב העולם עמנו בשנאת חינם, נשוב וניבנה, ויבנה העולם כולו עמנו באהבת חינם. נוסיף הרבה הרבה אהבת חינם, וכך נבנה את בית המקדש השלישי בקרוב בימינו. שבת פרשת חזון אומרים בחסידות.
מי שמתבונן היטב, מראים לו בשבת הזאת את בית המקדש השלישי, ואת הדמות הזאת ואת היכולת הזאת לבנות בקרוב ממש את בית המקדש השלישי. שבת שלום ומבורך.